כל שנה, אני חייב להגיד, זה כבר שנה שביעית שאני מנחה את הפאנל פה, לפגוש אתכם. אנשים שאני רואה משנה לשנה מפתחים את פעילות האי-קומרס, זה תענוג גדול וכבוד גדול. אז תודה רבה שבאתם, ובואו נצלול קצת לתוך העניינים. קשה שזה לא דיגיטל. אז בואו נתחיל רגע את העניינים. אורית, מה מעלה אותנו ל... יאללה. אוקיי, אז בואו נתחיל ככה, בשביל להתחיל את העניינים, חברים. אוקיי, אנחנו מדברים, המטרה שלנו היא לבוא ולדבר על ישראל כ-Ecom Nation, בעצם לבוא ולסמן, אל תסמיקו, אבל גם סימנתי אתכם, אוקיי, כהצלחות, אוקיי, ישראליות בתחום האיקום. אהלן אורית, הצלחה ישראלית בתחום האיקום. וכשאנחנו שמים את הביטוי הזה ככה על השולחן, הייתי רוצה להתחיל ולשאול אתכם, אוקיי, Ecom Nation, מה הדבר הראשון שעולה לכם לראש? בואו נתחיל איתך, דני. ברמת מותג, דווקא Ecom Nation, אני תמיד נזכר במותג Shopping.il. אני חושב שזה הכי ישראלי שיש, זה להגיד, אוקיי, בוא לפני כולם, לפני שניים שיקנו בנובמבר, אנחנו יקנו פה בארץ, וזו יוזמה מטורפת, שהתחילה מאונליין, ופתאום היום כולם באופליין, אתה הולך לחנות בפתח תקווה, ויש מבצע Shopping.il. וואו, האמת היא, לא יכולתי לחשוב על משהו כזה חזק, באמת. Shopping.il שינה את ה... לדעתי, שינה את התמונה של, של האי-קומרס בישראל, הפך את חודש נובמבר לחודש... לגמרי. כל הריטיילרים מסמנים בהתחלה בדיגיטל, בתור החודש הכי חזק שלהם, והיום לדעתי גם ברצפת המחירה, כלומר גם בקניונים, חודש נובמבר הפך להיות החודש החזק ביותר, עוקף אצל הרבה רשתות את החגים. נקודה טובה. אורית, מה עולה לך בראש שאנחנו אומרים Ecom Nation? אצלי, מכיוון שהשוק שלנו הוא ארצות הברית, אני יכולה להגיד שהתחלתי את בריולה וסיפרתי לנשים בישראל, שבריולה שמוכרת בארצות הברית, היא מוכרת חזיות לנשים, והם אמרו, מה? איזה, כאילו בטורף, איך אפשר לקנות חזיות אונליין? והיום אפילו בישראל התקדמנו, אנשים קונים אונליין יותר ויותר וגם חזיות. אני יודע, יוצא לי עם פה קצת. אז זה מתקדם. מתקדם, מגניב מאוד. גיא, מה עולה לך כשאנחנו מדברים על Ecom Nation? טוב, אז אני אהיה פרקליט השטן הפעם. הפעם. אני אגיד מילה ומושג, אז אני אגיד מילה אחת, סבלנות. אנחנו אוהבים להכתיר את עצמנו Ecom Nation, בואו נמתין. אנחנו, יש לנו קהל לקוחות מאוד מאוד דיגיטלי בארץ, ויש לנו חברות סטארט-אפ נהדרות. אני חושב שכפלטפורמות e-commerce יש לנו עוד הרבה מה ללמוד ממקומות אחרים בעולם. ואני מדבר על כל שרשרת הערך. אז בעצם כשאני אומר Ecom Nation, מה שעולה לך בראש זה לא. נחכה. אנחנו בסדר, אנחנו עובדים בזה וזה יפה. ואני אגיד גם עוד מילה, זה הוליסטיות, כי יש את סקוט גלווי, הגורו השיווקי, שאני אוהב לצטט אותו, והוא לפני שנה בדיוק דיבר על גאונים דיגיטליים, והוא אחד הדברים שהוא אמר, הדבר האחרון הכי חשוב, זה דווקא החזרה לחנות. זאת אומרת, הוא אומר גם איך הפיור פליירס פותחים חנויות פיזיות. ואני חושב שאנחנו מסתכלים על אי-קומרס, אנחנו לא לשכוח את כמובן את החנויות ואת כל המילה היפה שנקראת אומני צ'אנל, ואני חושב שזה לא פחות חשוב. אופיר? אהלן. קודם כל, אני מאוד עם גיא. אני חושב שהדבר שהכי מאפיין זה החוצפה הישראלית. אנחנו חצופים בקטע טוב בדרך כלל, והיכולת שלנו לבוא ולהחליט שאנחנו נשנה שוק באיזושהי מדינה אחרת. בצד השני של העולם, וגם לעשות את זה, זה יכולת מדהימה. בתוך הבית שלנו זה לפעמים יותר קשה, כי פתאום אנחנו נתקלים באיזה בעיות שלא דמיינו, הרבה אנשים חושבים על אי-קומרס וישר מסתכלים על אתר, או על עיצוב, או על שיווק, או על מאיפה נביא את הטראפיק, אבל האמת היא שהלב העניין הוא דבר נורא נורא פשוט, והוא שאלה אחת, שלוש אותיות, why? אני חושב שמי שיודע להסביר לעצמו וללקוחות שלו את הלמה, כל שאר הדברים ייפטרו מאוד מאוד בקלות. מי שלא יודע להסביר את זה, יכול לקחת פטיש ולדפוק בקיר חזק חזק, זה לא יעזור. מיכאל, איך אתה רואה איתי? מה עולה לך לראש שאני אומר Ecom Nation? אשדוד. אהלן. אתמול שמעתי שאשדוד רוצה להיות עיר האי-קומרס של מדינת ישראל, להביא לשם סטארט-אפים, לנצל את זה שהנמלים נמצאים שם, הסחורות מגיעות לשם, וזה מטורף, וזה מייצג בעיניי, כי זה אנחנו, המדינה הקטנה הזאת, עם החוצפה הישראלית באמת שאופיר דיבר עליה, המקום הזה שבו אנחנו אומרים, יאללה, נעשה, מה שאני לא משנה מה נעשה, אני אהיה הכי טובים בדבר הזה, אין שום
פרופורציות בכלל למה שישראלים מייצרים לעומת הגודל שלנו, אתה הולך לכנסים הכי גדולים בעולם, אתה רואה יותר נציגות ישראלית יותר מכל דבר אחר. מסכים איתך, ועוד דבר שעולה לי כשאתה אומר אשדוד, בהקשר של E-Com Nation, אז תראו מה קרה לאשדוד בתקופה האחרונה, כמה בעצם כל אותם מחסנים שהתעסקו עד עכשיו ב-B2B, ישבו שם בבונדד, פתאום הסבו את עצמם למחסנים שעושים פולפילמנט, אוקיי, לאי-קומרס, כל הפעילות של טרמינל X למשל, יושבת שם באורשד, שם בכלל באוטסורסינג מלא, וחברות אחרות גם עושות את זה, לגמרי אשדוד. אהלן, ליאת, ספרי לנו קצת, E-Com Nation, מה עולה לך בראש? כן, אז המושג הראשון שעולה לי לראש זה סטארט-אפ ניישן, במיוחד בגלל שסבון היא חלק מקבוצת רושה, שהיא קבוצת בינלאומית, ואני רואה עד כמה בעצם הנהלת הקבוצה שנמצאת בצרפת מתעניינת בסטארט-אפים שנמצאים פה בארץ, בכל התחומים, אבל במיוחד בתחום האי-קומרס, וזה נכון, יש לנו כל כך הרבה סטארט-אפים טובים שמפתחים פתרונות לאופטימיזציית UI-UX למשל, לפרסונליזציה של שירותי אונליין, או לפתרונות של אומני צ'אנל, ואני רואה עד כמה מבינים את זה ומעריכים את זה גם מחוץ לארץ. זה מדהים, קודם כל תודה. וזה מדהים לשמוע את התשובות המגוונות, אוקיי, שיש פה בפאנל של שישה אנשים כשאנחנו אומרים את המילה E-Com Nation. ולכן אני חייב להגיד לך, גיא, וגם אופיר קצת, אני חולק עליכם. אנחנו כישראלים תמיד אוהבים לראות את הבעיות, אוקיי? אבל בואו, יש פה טירוף סביב האי-קומרס. במדינה קטנה כמו ישראל, בין אם זה צרכנים שקונים כמו משוגעים גם בארץ וגם בחול, במספרים שלא יומנו, אוקיי? אם זה מדובר ואנחנו ננתח על מה קורה פה, והיה פה כמה מחקרים של חברות כרטיסי אשראי, על כמה האי-קומרס והדיגיטל הוא מהותי בחיים של עסקים קטנים ובינוניים בישראל, בטירוף והרבה יותר ממה שקורה אצל העסקים הגדולים, ושם מדובר על E-Com Nation לגמרי, בין אם זה בטכנולוגיות שיוצאות לעולם, לוגיסטיקה שהולכת ומתפתחת פה, נכון, יש לנו הרבה לאן להתפתח, ויש לנו הרבה, בוא נגיד, לריטיילרים שאני עובד איתם, ללמוד מחברות כמו בריולה, איך הם מתפעלות את פעילות הדיגיטל, ואיך הם כובשות את אמריקה, אבל חברים, יש פה הצלחות, שאין לנו זמן אפילו, מספיק זמן למנות אותם. זו תפיסתי, ואני מאוד גאה במה שקורה פה בישראל, אני מאוד גאה בהתפתחות, וגיא, בתור הפארטי פופר אני אתחיל איתך. אוקיי, בוא תספר לנו קצת על הפעילות של שופרסל, אוקיי? כי כמו שציינתי קודם, לא הרבה יודעים, אבל שופרסל, הערכה שלי, עוד פעם, 25% מכלל הקניות או המחירות של האי-קומרס בישראל. כלומר, אנחנו מעריכים מתוך 6 מיליארד שקל, בערך 1.5 מיליארד שקל. סיימנו 1.7 2018. אהלן, אהלן. אז איך זה אומר להיות רבע מהשוק? מה זה אומר? תספר לנו קצת על הפעילות שלכם. אז באמת, אני חושב שההצלחה של שופרסל בעולם האי-קומרס, שוב פעם, זה גם, זה לא איזשהו זבנג ופתאום זה קרה. אני זוכר את התקופה שאתה ואני נלחמנו בשופרסל ונתנו להם בראש שם, במגה, אתה יודע, ראש העין. נכון. אבל גם אופיר אתה הייתי איתנו, הוא היה משרד פרסום שלנו. אמת, אבל... אני חושב שבשופרסל באמת, זה הכל התחיל מראייה נכונה של מגמות שוק, שהייתה לפני 5-6 שנים, והבינו שאז הצרכן באמת, בעולם המזון, לא היה כל כך מפותח. אנחנו שיחקנו אז באמת, אבל זה לא היה כל כך מפותח, ואני יכול להגיד לכם שתחשבו שמסביבות 2014, ששופרסל הייתה באזור ה-400 מיליון שקל מחזור מכירות e-commerce, היא תסגור את השנה מעל 2 מיליארד שקל מחזור מכירות e-commerce. באיזה 2000 וכמה? ב-2014. כמה הייתה מגה בתקופה היו? כמה מגה נסגרה בתקופה שנסגרה? מגה בימים הטובים הייתה ב-130, משהו כזה. 140. אני יכול להגיד שזה הכל מתחיל, אבל באמת החלטה אמיצה, החלטה אסטרטגית אמיצה של הנהלה שידעה לקרוא את המגמות. וזה לא נשאר רק כשורה בתוכנית אסטרטגית, זה נשאר בתוכנית יישום, סליחה, זה הלך לתוכנית יישום מאוד מאוד ברורה בכל שרשרת הערך, שידע להקים מערך שלם שתומך בפעילות כזאת, אי אפשר סתם לעשות כזאת פעילות של 2 מיליארד שקל, אתה צריך מערך שלם גדול מאוד ומסיבי, והרבה מהמשאבים של הארגון הלכו לטובת האי-קומרס, וזה התוצאות, זאת אומרת, זה לא, באמת זה לא זבנג וגמרנו, שופרסל יש לה מקרים דומים גם במותג הפרטי, הוכיחה איך היא יכולה לקחת עולם אסטרטגי ולהפוך אותו לרבע מהמחירות שלה, והיום
אפרופו גאווה, אז כן, באים מכל העולם רשתות גימנויות, להבין את החיה המוזרה הזאת שנקראת שופרסל, ש-16% מהמחירות של הנסות דרך אי-קומרס, זה מוביל עולמי באחוז חדירה של קימונאי בתחום האי-קומרס. אין לזה אח ורע ברשתות בסדר גודל שלכם שהם בריק אנד מורטר. ודווקא מהמפלצת של הבריק אנד מורטר, אני רוצה רגע לעבור לפיור אונליין. אורית, בואי תספרי לנו קצת על על ההחלטה הזאת, שלדעתי מאוד אמיצה, לקום בוקר אחד, להגיד, אני הולכת למכור חזיות לאמריקאיות, מישראל, ואני לא חושבת להם בראש, איך עושים כזה דבר? אוקיי, אז ככה, זה מתחיל מזה שאתה יזם, זאת לא החברה הראשונה שלך, וכשחשבתי על הפיין הזה של הקניית חזיות, למה לא מתחילים בעצם בישראל, יזמים? אתה אומר, אוקיי, מה גודל השוק? בישראל יש כמה, 3 מיליון נשים? maybe, נגיד 4, סבבה? ארצות הברית, 150 מיליון, נכון? אז אתה עושה את אותו אפורט, אתה מקים, אתה רוצה לבנות משהו שהוא גדול? ולכן אני בתור יזמת תמיד חושבת איפה בעצם אפשר לבנות משהו שהוא גדול. אז להחליט שיושבים פה ברמת השרון, אגב זה לא באמת מדויק, לבריאולה יש משרדים בישראל ברמת השרון וגם בניו יורק, אז הצ'אלנג' הראשון בהתחלה היה לבנות טכנולוגיה, למי שלא יודע, בריאולה מאפשרת לנשים אונליין, לקנות חזיות בלי למדוד, עם כמובן עם טכנולוגיה שפיתחנו. בשנתיים האחרונות מכרנו בקרוב ל-50 מיליון דולר, רק בארצות הברית. וזה לא עובד ככה באמת מלהיות ברמת השרון, זה דרש ממני בתור היזמת של בריאולה הרבה מאמצים בלהבין, אני פה בישראל, אז כשבניתי את הטכנולוגיה, סבבה, בניתי טכנולוגיה, אנחנו בישראל, אנחנו טובים, אבל בתכלס אין לי אפילו מושג איך מדברים על לקוחה אמריקאית, מי היא, ופה היה גם מעבר לארצות הברית, שבאישי זה משהו שהוא לא פשוט, גיוס של אנשים שם, מנהלים, חזקים, וללכת ולהכיר את כל המותגים ואת הברנדים, ובעצם לבנות חברה, שאם אתה שואל ברולה בארצות הברית, אף אחד לא יודע, יודעים שהיזמת מישראל, אבל לא באמת יודעים איפה שאנחנו יושבים ברמת השרון. כן, אני חושב שרוב המותגים הישראלים שפועלים בארצות הברית, בין אם הרוב לא יודעים, חוץ מהעיתונות פה שאוהבת מאוד לכתוב שזה ישראלי, שם הם לא מתקשרים את זה, אבל בעיניי זה עדיין לא טריוויאלי להחליט שאפשר ללכת ולהצליח באמריקה מבלי להיות שם, או בלי שיש שורשים או בסיס. לגמרי מסכימה, ובתור יזמת סדרתית, זאת אומרת, זאת לא החברה הראשונה שלי, החברה הראשונה הייתה בישראל, ובאמת ממנה למדתי שבא לי שהפעם הבאה אני אעשה חברה גדולה, וגדולה זה באמת להתחיל בשוק של ארצות הברית, והיום באמת בריאולה יכולה למכור גם בישראל, אבל הפוקוס היה ארצות הברית. אז אני חושבת שבתור יזם, אתה פשוט רוצה להתחיל לעשות משהו שהוא גדול, ואז בכלל לא היה אופציה להתחיל בישראל. אגב, הרבה הרבה יזמים, הייתי גם ונצ'ר קפיטל במשך איזה שנתיים, עושים טעות שהם ממציאים מוצר, הם כן רוצים ללכת לשוק הבינלאומי, אבל הם אומרים, אני אתחיל בישראל, כדי לבדוק אם זה עובד. זה, בעיניי, לדעתי, ממה שאני רואה, זה בזבוז זמן. למה זה בזבוז זמן? כי באמת כל שוק אחר, לא משנה אם זה ארצות הברית, אם זה לונדון, לא יודעת, איטליה, whatever, הוא מתנהג בצורה מאוד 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 שונה, ולכן עדיף להחליט איפה מתחילים ולעשות שם את כל הדרך. תודה רבה. אופיר, אם אני לא טועה, יצא לכם ביוניברסל לראות לא מעט פעילויות שפועלות בארץ בתחום האי-קומרס, יוצאות החוצה, אוקיי? בתחום האי-קומרס. בוא תספר לנו קצת איך אתה רואה סיגמנטים ספציפיים, תחומים ספציפיים שבהם הישראלים מצליחים יותר מאחרים? אני חושב שיש פה שני חלקים. בסדר, חלק אחד הוא איזשהו בסיס ידע מאוד מאוד חזק שנבנה בישראל ב-20 שנה האחרונות בעולם של user acquisition, בעולם של איך להביא לקוחות. זה נבנה מאקוסיסטם של שיווק דיגיטלי שנמצא פה, גם בחברות מקומיות וגם הרבה מאוד בחברות הבינלאומיות שנמצאות כאן. היזמיות, לא בהכרח e-commerce, אבל הרבה מאוד שכל ו-know-how נכנס לשם. החלק השני זה איזושהי, שוב, יכולת ישראלית חכמה להבין איפה יש הזדמנויות מעניינות של מוצרים שהם מתאימים לאינטרנט ויש בהם רווחיות מספיק גבוהה וביקוש ואיזשהו בור ומצליחים למצוא בהם את המקום. זה קורה לא מעט בתחום האופנה דווקא, זה קורה לא מעט בתחום מוצרים יותר נישתיים, זה קרה המון בתחום השירותים, שירותים לבית, מנעולנים, שיפוץ, קניית שיפוצים וחומרים, והיה לנו לקוחות שהתעסקו בציוד למסעדות ודברים שאי אפשר בכלל לדמיין. אז אני חושב שהיכולת שלנו פה מצד אחד
להשתמש בכלים דיגיטליים כדי להבין שווקים, מאוד דומה למה שאורית אומרת, אנחנו מבינים את זה מהמספרים, מאוד מאוד טוב, ואז ללכת ולמצוא מקומות שיש בהם מודל עסקי שהוא מעניין ויש איזושהי נישה שאפשר לפרוץ בה, בשוק של 150 מיליון בתי אב, אתה לא צריך למכור לכולם, אתה יכול למכור לקצת וזה עדיין הרבה יותר גדול. אז יוניברסל בעצם רואה בפעילות הבינלאומית של המנוע, מנוף, מקום שהיא הולכת להעמיק, רואה שהיא תעמיק את הפעילות שלו? עוד פעם? פעילות של לקוחות שאתם עוזרים להם בעצם לצאת לשוק הבינלאומי, זה פעילות שאתה רואה אותה ממשיכה לגדול אצלכם ובעצם מעמיקה? כן, וגם פה אני מאוד מאוד מסכים עם אורית, יש שני דברים שהם די שונים, יש הרבה מאוד יזמים שהתחילו בארץ וניסו לצאת לחול, שם פחות ראיתי הצלחות גדולות, כי אתה נכנס לארץ ואתה מקים פה עסק לכל דבר ועניין, ומאוד קשה לשכפל אותו, זה מאוד שונה. מצד שני, מי שבאמת מתחיל מראש עם ראייה גלובלית, ובונה חברה שהיא במהות שלה גלובלית, עם שוק גלובלי, עם הסתכלות על צרכן בשווקים ענקיים, פותר פתרונות בצורה מאוד מאוד שונה, וזה חברות עם הזדמנויות עתק. אני רוצה להוסיף, כי זה מאוד חשוב, ואנחנו גם עובדים ביחד, שבאמת בלי העולם המדהים הזה של ה-PPC, של פייסבוק ואינסטגרם וגוגל, זה פשוט לא יאומן שאפשר באמת לשבת ברמת השרון. זאת אומרת, יש אנשים שהם קריטיים והם צריכים להיות בניו יורק, בסדר? אבל בתכלס, בנית מוצר, הוא עושה איזה משהו שהוא שונה ומיוחד, אתה מביא טראפיק מלשבת ברמת השרון ומנצח את אמזון ואת וולמארט. אתה יודע שאתה לוקח את הדולרים מהם, כן? זה... הם מוכרים את אותם החזיות. אז באמת הדבר הנפלא הזה של האונליין טראפיק הוא פשוט מדהים. זה מדהים, מדהים, מדהים. ואנחנו מרחים פה כמה חבר'ה מחול שמתעסקים בעולם הסליקה, ואמרתי לאורלן קודם, שאיזה כיף זה לשמוע תמיד מכל מיני גורמים בינלאומיים שמספרים לנו על שחקנים ישראלים שמצליחים בעולם, כי השחקנים הישראלים שמצליחים בעולם לרוב לא מתעסקים, אוקיי? ולא פועלים פה, הם באמת... המטרה שלהם זה להיות מותג גוי שפועל במדינה זרה ומביא משם כסף. אז כל הכבוד על המהלך הזה, זה מאוד מרשים אותי. ודני, רציתי לשמוע קצת על מאמא גורו, כי גם בארץ פה קורים דברים, וקורים פה דברים גם לא רק אצל מה שנקרא המפלצות הגדולות. בוא תספר לי קצת על יזמות בשוק המקומי. כן, אז מאמא גורו לא סתם שמו אותי ליד אורית, כי אנחנו פונים שנינו לקהל יד נשי, אז ידעו איפה ללהק אותנו. אז מאמא גורו, למי שלא מכיר, היא קהילת הצרכנות של האימהות בישראל, מרקט פלייס, שכולו מוכוון ומותאם למוצרים שרלוונטיים לאימהות ומשפחות צעירות. מה שחשוב להבין שמאמא גורו בלב שלה היא קהילה, קהילה מאוד מאוד משמעותית. זה התחיל מקהילה של מאמא גורו, ואנחנו עכשיו הפכנו את זה לרשת קהילות של אימהות שכבר עברו אותה 500,000. 500,000 אימהות בישראל זה כוח ענק. אנחנו מדברים על אימהות שהן... משפיעות, מתייעצות, מתלבטות מה לקנות, והיופי של אמהות זה שהן עושות את זה אחת עם השנייה. הוויז'ן שלנו בסוף הוא להיות מקום שבו אמהות מקבלות החלטת קנייה על כמעט כל דבר. זה התחיל מעולמות של התינוקות באופן מסורתי אצלנו, עבר לעולמות הבית, מוצרים שאנחנו מוכרים, אבל זה גם המשיך הלאה למקומות אחרים. לצורך העניין... מי שעוקב במאמא גורו, עד לפני שבוע-שבועיים, אנחנו בעצם קידמנו את פרויקט סבתא בחריש, ובעצם הצענו לאמהות מאמא גורו לקנות בעשרות אלפי שקלים הנחת דירה, ואמהות עשו את זה. אני חושב שזה כוח מאוד מאוד חזק, עם כל הכבוד להנחה במחירים של חיתולים או של מוצץ, אבל אנשים בסוף קונים דירה. ובסוף זה הכל מה שרלוונטי ומעניין אצלנו אמהות, זה גם יכול להיות חופשה. אם עכשיו תסתכלו על השעון, בשעה 10:30 תיפתח זירה שלנו ושל פטל, שהיא רק חופשות 5 שעות פעם בשבוע. זה בדיוק הכוח של הקהילה הזאת. אני רק אגיד עוד דבר עלינו, אנחנו מלבד היותנו מרקט פלייס, אנחנו הבנו את הצורך של מפרסמים, מותגים ומשרדי פרסום להגיע לקהל הזה, והקמנו חברה שנקראת M2M, שזה כל מה שהיא עושה. היא מאפשרת באמצעות הכלים שלנו, הקהילות, הבלוגריות, רשת שמשפיעניות, עוד פעילות חדשה של נאנו אינפלואנסרס, להגיע לאימהות ולקהל הזה. נמצאים פה אנשים ככה שמכירים את השוק הזה, זה בסוף 80% מהאנשים שיקנו בשופרסל, או בסופר פארם, או בכל מקום אחר. האמת שזה מצחיק, בעולם של הסופר הם באמת הרבה פעמים בסופר, בעולם הפיזי, מי ששולחים אותו לעשות את הקניות זה את הגבר. הגבר לא מחליט, הוא מגיע עם רשימה. באונליין הרבה פעמים אני... בדיוק, באונליין אנחנו פשוט הופכים להיות מיותרים, נשים קונות לבד, עזוב אותי.
אז זה עוד אבולוציה שכל הזמן אנחנו רואים מול העיניים. ליאת, אהלן. אוקיי, ליאת בעצם את מייצגת פעילות גלובלית מאוד גדולה של מותג ישראלי שהתבסס בבינלאומי דרך העולם הישן, ואת לקחת אותו גם לדיגיטל. אז בואי תספרי לנו קצת על פעילות הדיגיטל והאי-קומרס הגלובלית של סבון. כן, אז בעצם סבון היא פעילה ב-15 מדינות בעולם. אנחנו בעצם, יש לנו בעצם 200 סניפים גם בעולם, כמובן בישראל, באירופה, בארצות הברית ובאסיה. בדיוק באסיה, חודש שעבר, פתחנו פעילות בקוריאה. והפוקוס שלנו הוא באמת באסיה ובמיוחד ביפן. יפן מהווה חלק מאוד משמעותי מהרווח ומהמחירות של החברה. והפעילות של האי-קומרס ביפן התחילה ב-2017, רק ב-2017, וכשיודעים שיפן היא השוק הרביעי בעולם בגודלו בתחום האי-קומרס, מבינים בעצם שהפעילות שלנו ביפן היא עדיין בחיתולים, ושהפוטנציאל הוא ממש עוד גדול, ורואים את זה גם במספרים התחלתיים של, של, של הפעילות שלנו. ובעצם כדי להבטיח הצלחה בפעילות האונליינית שלנו ביפן, השלב הראשון היה בעצם להתחיל לעבוד על מודל של מועדון לקוחות מותאם מקומית כמובן, ואז השלב הבא היה להתחיל לאסוף דאטה בערוצי התקשורת של החברה, ואני יכולה לתת לכם דוגמה של ערוץ תקשורת דיגיטלי מותאם מקומית שהתחלנו לעבוד איתו, וזה אפליקציית ליין. ליין אפשר בעצם להשוות אותה לוואטסאפ או לפייסבוק מסנג'ר או אפילו לוויצ'אט בסין. ובעצם ליין בשנים האחרונות התחילה ממש להיות ערוץ תקשורת פופולרי בין העסקים ללקוחותיה. והתחלנו להשתמש ביפן בערוץ הזה, והשיפור בנתונים היה ממש מיידי. אפשר לראות את זה גם באחוזי פתיחת המודעות, גם באחוזי הקלקה וגם באחוזי האמרה באתר הסחר של החברה. וכל זה בעצם בזכות זה שהתחלנו להשתמש בערוץ תקשורת שהוא ממש מותאם ללקוחות המקומיים. זה ערוץ פופולרי, טרנדי ומאוד פרסונלי. והשלב הבא הוא בעצם ליישם אינטגרציה מלאה בין ליין וה-CRM שלנו, כדי לסנכן בין כל הדאטאות של החברה. ועוד דבר שאני יכולה להגיד לגבי אסיה, זה שהתחלנו פעילות e-commerce בסינגפור רק שנה שעברה, וזה שוב מראה שאנחנו רק בתחילת הדרך שלנו בפעילות האונליינית, ובכלל עוד לא התייחסנו למרקט פלייסים באסיה, והאסטרטגיה שלנו היא באמת לא רק להיות נוכחים דרך אתרי הסחר של, של החברה, אבל גם דרך המרקט פלייסים באסיה, כי בעצם זה יאפשר לנו להגיע לקהלי יעד חדשים, וזה יאפשר לנו גם בעצם לעשות פיילוט בשווקים פוטנציאליים חדשים. זה מדהים ומרתק להבין כל פעם איך אתה מפצח, כאילו אזור גיאוגרפי אחד אחרי השני, זה בעיניי, וואו, משהו שאני מקנה בו. מיכאל, אתה מייצג פה את אחת פעילות האי-קומרס הכי חשאיות, בוא נגיד עבורי. אני מצליח להביא בדרך כלל נתונים מאוד מאוד מפורטים על כולם. עליכם אני לא יודע את הגודל של הפעילות שלכם, את היקפה. מה אתה רוצה לדעת? בוא נתחיל ככה, אני רוצה לדעת כמה אתם מוכרים. הרבה. או, הנה, קיבלתי תשובה מעולה. אז בוא תספר לנו קצת על הפעילות. קבים מפה יותר כל הזמן, אבל הרבה. אוקיי, אז בוא תספר לנו קצת על הפעילות שלכם. מה קורה בסופר פארם אונליין? אז בוא נספר קצת על ההיסטוריה. בסדר, אנחנו שנתיים באוויר, זה אומר שבערך לפני 4 שנים כבר התחלנו את העבודה שם. תהליך סופר מעניין של בכלל להתחיל עם דף נייר ריק ולהחליט מה אנחנו עושים, מה הדילמות, מה אנחנו צריכים לפתור. יש לנו עולם עם הרבה מאוד סניפים, 250 סניפים בארץ, ולא רוצים לפתוח פעילות שעיוורת לצד הזה האופלייני ולהתעלם ממנו. ההפך, מנסים לראות איך משלבים את הדברים האלה בצורה הכי טובה. אז התחלנו בלמפות את המוצרים בקטלוג ולהבין מה קורה ברמת המחירים. אנחנו חיים המון במתח הזה בין העולם של האונליין לעולם של האופליין, כי מצד אחד, קח את עולם המחירים, אתה רוצה להתחרות עם אתרים אחרים, ואתה לא רוצה אבל להתחרות בסניפים, אתה לא רוצה ליצור מצב שלקוח מגיע לסניף ואומר, מה, ראיתי שבאתר זה הרבה יותר זול, או ההפך. אז המתח הזה כל הזמן קיים, בעולם המבצעים מאוד מהר החלטנו שכל מבצע שיש ברשת שמופיע באלון המודפס יופיע גם באתר. אמרנו, אנחנו נדפיס באלון שכל המבצעים קיימים גם בסניפים וגם באתר, אז חייבים לעמוד בתנאים האלה.
אז הרבה דברים שעשינו בשביל להגיע למצב הזה, החלטנו בתחילת הדרך, עוד לפני הדיזיין אפילו, שאנחנו רוצים חוויה מאוד מאוד חלקה ללקוחות. החוויה שיש בסניפים שאנשים מעידים היום היא מאוד מאוד גבוהה, ואי אפשר כמובן לקחת בדיוק את אותם אלמנטים של חוויה בסניפים, הריח והתאורה ודיילות הקוסמטיקה, ולקחת ולתרגם את זה לעולם אונלייני, אבל בכל זאת אפשר לייצר שם איזושהי חוויה מסוימת, ורצינו שהיא תהיה מאוד מאוד איכותית. היה לנו מאוד חשוב להימנע ממצב לחלוטין שלקוח עושה הזמנה ומקבל אחר כך טלפון שאומר לו שמשהו חסר. ובנינו את כל התמהיל של האתר ואת הקטלוג, ובסוף גם את כל הלוגיסטיקה שלנו סביב הדבר הזה, וזה ממש KPI אצלנו, זה מדד שאנחנו מסתכלים, כי אני לא אגיד שזה לא קורה בכלל, אבל זה קורה באחוזים מאוד מאוד קטנים, ממש בודדים, ובישיבה שבועית מסתכלים על האחוז הזה, כמה הזמנות השבוע נאלצו להגיד ללקוח אחר כך שמוצר מסוים היה חסר. וזה קורה באמת במצב של 2-3 אחוזים מההזמנות, שזה מבחינתי 2-3 אחוזים גרוע מדי, וחייבים לשפר את זה. גיא, אבל... מה אתה חושב על 2-3 אחוזים? אז זו הייתה החלטה, ובאמת בגלל זה בנינו את זה, והפלואו שלנו באתר, לטוב ולרע, נובע גם ההחלטה הזאת. אז אנחנו עושים את הבדיקת מלאי בריל טיים, בסניף, ממש לפני השלב של הצ'קאוט, שלא ייווצר מצב ששילמת על משהו. אני המצאתי מונח, what you buy is what you get. אתה צריך לקנות משהו, אין סיבה שלא תקבל אותו. מהפכני, אה? מהפכני. מהפכני. בארץ אני לא יודע, מהפכני. לאמזון זה לא מהפכני. אז התחלנו באופרציה הזאת, גילינו כמובן מאוד מהר שלא תמיד הדברים תואמים לתוכניות שלנו, בטח בעולם התרופות שרצינו מיד להתחיל עם כל עולם הבית מרקחת, אז הרגולציה מאוד מקשה על האזורים האלה, פתאום להוביל בקירור, יש כל מיני מצבים אבסורדים שאנחנו צריכים להוביל דברים בקירור, שתחשבו שאם לקוח היה קונה בבית מרקחת תרופה והיה שם אותה ברכב שלו, לאף אחד אין אכיפה על הדבר הזה, אבל כל עוד אנחנו מביאים את זה לבית הלקוח, אז אנחנו צריכים לדאוג לרמה איכותית, אז דואגים לדברים האלה כמובן. ועוד משהו שגילינו, כל המערך הלוגיסטי שלנו שתכננו בהתחלה, אמרנו יהיו לנו חנויות הבים, משם יהיה הליקוט, מאוד מהר הבנו שיש יתרון נורא גדול להשתמש בסניפים, בכל הסניפים שלנו. סיבה אחת, כי ראינו שהלקוחות שלנו, 80% אוספים את ההזמנות שלהם בסניפים, הם מעדיפים את זה. עכשיו תגידו, כן, כי אתם לוקחים משלוח ועלות, אז לא, גם אנשים שעברו את רף המשלוח ומגיעים למשלוח חינם, 50% מהם עדיין בוחרים לאסוף בסניפים את ההזמנות שלהם. הלאסט מייל בארץ עדיין לא מספיק איכותי, ועם פריסה גבוהה כמו שלנו יש, זה יתרון מאוד מאוד גדול. הפריסה ואז... שלכם, את מזכירה פריסה כמו של בוקסית, זאת אומרת, אתם, יש לכם יותר נקודות חלוקה מלרוב החברות שמציעות נקודות חלוקה. אנחנו גם משמשים נקודות לא. חלוקה לבוקסית וכאלה למיניהם. אז ככה התחלנו, יש עוד הרבה מאוד אתגרים, רוצים לגדול. וואו. הולך נחמד. בכל זאת, אני אחר כך אבוא אליך לשמוע מספרים. אני צריך מספרים. ואחד הדברים שאני שומע הרבה, גם פה בפאנל, וגם הרבה בשיחות שלי עם, עם שחקנים ישראלים, זה באמת על הקושי הזה בניהול העסק, המתח הזה בין הרשת הפיזית, והמחירות ברצפה, מה שכולם מכירים, לבין המבצעי אונלי אונליין, והרצון בעצם לעשות שוני או להשוות. וזה מתח שאני מרגיש אותו בישראל מאוד מאוד חזק וקיים, אוקיי? בכל מה שקשור לפעילויות האי-קומרס. כלומר, הרבה פעמים בחוויה שלי, במקום שפעילות האי-קומרס תהיה חוד החנית של המותג, היא הופכת להיות איזושהי פעילות שמתחרה בו, יש מתח כזה של תחרות. אורית, בעולם שלך זה לא קיים. והייתי שמח קצת לשמוע מהזווית. מאוד קיים. באמת? אני מוכרת לא חזיות בריולה. בריולה הרי מוכרת את כל המותגים. אופה. המותגים שנמצאים בתוך בריולה נמצאים באמזון. אופה. פריים, מהר, זול יותר. איך את מתמודדת עם זה אז? קשה, קשה, קשה. אבל בתכלס, כנראה שאוכלוסיית הנשים קונה בצורה אחרת מגברים. וואו, כי זה מעניין. הריפיט של בריולה הוא מעל 50%, ואפשר לראות שבאמת, מה שבריולה יודעת לעשות זה להמליץ על המון חזיות, לא חזייה אחת. וכשדיברנו קצת עם אמזון פנימית, אז הם מספרים שבאמת אצלם נשים קונות את כל הדברים הקבועים שהן קונות, ואת אותה חזייה, כשהן צריכות לקנות חזייה. אבל הם לא יבואו ויעשו דיסקאברי, יחפשו חזייה, 100,000 תוצאות, אין שום סיכוי לקנות. אז האם אי אפשר לבוא לבריולה, לקבל המלצה וללכת לחפש אותה באמזון? אפשר? ואני בטוחה שיש אחוז מסוים שגם עושה את זה, ניסינו למדוד, אבל כנראה זה מאוד מאוד כרגע נמוך.
בתוך בריאולה יש חזיות שאסור לעשות עליהן הנחות, אז מזה אנחנו תמיד יכולים ליהנות, אבל עדיין, בבריאולה אין פרי שיפינג ואין פריים, וזה לא מהיר, זה משהו שצריך להמשיך ללחם בו ולפתור אותו בהמשך, זה לא משהו שהוא פשוט. אבל בעצם מה שאת אומרת בסאבטקסט זה שאת מצליחה למכור לא בזול. כלומר, גם כשאת לא הכי זולה, אני לא הכי זולה, הסייביס, אז את מצליחה לא להתחרות בענקיות כמו אמזון. אם יש מבצעים, גם לי יהיו מבצעים, כי הברנדים עובדים איתי ישירות, אז אני אתחרה באמזון ברמת המחיר, בשיתוף פעולה עם הברנד. אני לא יכולה להתחרות באמזון לא בזה שזה מהיר יותר, וזה פרי שיפינג, אין לנו פרי שיפינג. הבנתי, מאתגר, וכזה הוא אחד הדברים שאני לומד מזה כל אני פעם. אני לא נהנית מזה. אני הקמתי אתר עם טכנולוגיה ורציתי להתעסק בזה, ובסוף מתעסקים במה הוא עשה, וכל הזמן מסתכלים אחד על השני, הוא יש לו פרי שיפינג, הוא 30%, אני אעשה 30%. זה מאפן, אבל זה הביזנס. גם כשאת עובדת בארצות הברית, פה מרמת השרון, את מתעסקת בלראות ולהכיר את השוק. ולכן צריך קהל לויאל קסטומרס. שבאים וקונים אצלך, אז אולי הם לא יקנו בדיוק בשנייה שזה היה במבצע כזה או אחר, הם לא סנסיטיב, אבל על זה צריך לעבוד הכי קשה. אם אני מסתכל פה על כולכם פה, חוץ ממך אופיר, למרות שגם אצלך הלקוחות שלך נאמנים מאוד מאוד, אבל באמת יש פה מותגים שכל אחד מהם מייצג מועדון לקוחות מאוד מאוד חזק, אוקיי? שהוא בעצם מה שעומד בבסיס שלו, בין אם זה גופים של יזמים מקומיים כמו מאמא גורו, אוקיי? לענקיות עולמיות כמו סבון, בעצם הבסיס זה אותו קבוצת לקוחות נאמנה, אותו דאטאבייס, שאיתו אנחנו עובדים. זה הרבה מעבר לזה. דבר. ציינתי את זה קודם, דיברתי על הוואי. אני חושב שכשאתה מסתכל על סופר פאם, אתה מסתכל על שופרסל, אתה מסתכל על בריולה, אתה רואה מותגים שהסיבה למה אנשים קונים בהם היא נורא נורא ברורה, והיא לא המחיר. זה היופי. אתה רוצה לבוא לחוויה הזאת שמגיעה אונליין, אופליין, לא משנה מה, זה יהיה בסדר. אתה רוצה לבוא לקבל את המוצר גרוסרי הכי טוב שיש, בואו, הוא לא הכי זול שיש, אנחנו מבינים את זה. ואת רוצה לעשות אקספלורציה לפריט לבוש חדש, שגם יתאים לך, אז את רוצה לבוא למקום שיודע לעשות לך את ההתאמה הזאת. ואז אוקיי, אז יכול להיות שזה $5 יותר, $5 פחות, יום יותר, יום פחות, אבל זה איזשהו value אחר. זה היופי. אני מסכים לגמרי, אני שמח למצוא שותפים לאותה תפיסה, כי באמת פה בשוק הישראלי איכשהו עולם האיקום, בא מלמטה הרבה פעמים ומחפש את הדרך שלו להצלחה, דרך הנחות, דרך דיסקאונט, דרך קופונים, והרבה פעמים זה בא על חשבון שירות, חוויה, להבין בעצם מה הצרכן רוצה, ולהבין שברגע שהצרכן מקבל את מה שהוא רוצה, בדרך כלל גם נוח לו לשלם. אתה רוצה להגיד על זה משהו? כן, אני אגיד חד משמעית בוורטיקל אמזון, המחיר הוא לא הפקטור הראשון לבחירת החנות, או שאנחנו יודעים בוורטיקלים אחרים שבהחלט מחיר מנצח. אדון מגבול אומר לי שהמחיר זה לא הפקטור, אתה המצאת את המותג הזאת. חד משמעית, זה מרכיב הנוחות והאיכות נכנס כאן חד משמעית ראשון לצרכני אמזון באונליין. ואני אגיד עוד דבר לגבי הפיזי אל מול האי-קומרס, שהלקוחות הכי טובים זה הלקוחות המשלבים. זאת אומרת, הלקוחות חד משמעית, הלקוחות הכי טובים שלנו ברשת, זה הלקוחות המשלבים. אני מסכים. ולכן אנחנו כבר לא רואים איזה תחרות, אנחנו חד משמעית דוחפים לקוחות לתוך האונליין, מתוך הסניפים, כי אנחנו מבין שהshare of wallet שלהם והנאמנות שלהם תהיה הרבה יותר גבוהה. אתה נגעת באחת הנקודות שבעיניי זה הסוד השמור, אוקיי? כי בישראל, כי רוב החברות NBI, ולא באמת מנסחות את הדאטה שלהם כמו שצריך. בשנה האחרונה יצא לנו לנתח סדר גודל של 12 מועדוני לקוחות ישראלים גדולים, כאלה שיושבים על חברות מאוד מאוד גדולות, ובאופן עקבי אנחנו רואים שהלקוח שקונה גם באונליין וגם באופליין, ה-Lifetime Value שלו גדול בערך ב-30-35% לפחות, לעומת כל אחד מהלקוחות האחרים. אני לא אגיד לכם מי יותר טוב, אם זה שקונה באונליין או באופליין, אבל זה שקונה גם וגם הוא מעולה. דני, מילות סיום שרצית לתת לנו? כן, רציתי להתייחס לנקודה הזאת של המחיר, כי באמת אני חושב האונליין בישראל התחיל מעולם של קופונים, הנחות. אני חושב שבמיוחד עכשיו הדבר שהוא מאוד מאוד משמעותי, ואנחנו רואים את זה אצלנו בפלטפורמה, זה למה אנשים קונים. ובמקום כמו שלנו, שאימהות מקבלות המלצה מאימהות בקהילה, הן סמכות עליה. זאת אומרת, אני חושב שמקומות חייבים לייצר טראסט. אז בבריולה יש להם את האקספלוריישן ואת היכולת באמת למצוא את החזייה שמתאימה להם. ואגב, מי שלא מכיר, בריולה זה עסק מדהים, בארצות הברית, באמת פחות מוכר בארץ. ואני חושב שאצלנו זה באמת הטראסט שהן סמכות אחת על השנייה, כי הרבה פעמים אימהות ובכלל לקוחות מרגישים חוסר אמינות בכל מיני
אתרים גדולים מרגישים, רגע, מה מסריח פה, מה לא בסדר? הם מחפשים את הרפרנס הנכון, שהם עושים את הקנייה הנכונה. אין דבר יותר מעצבן ללקוח, מזה שהוא קונה, ואז הוא מרגיש, וואי, לא קניתי את הדבר הנכון. וזה לאו דווקא המחיר. חד משמעית, וחברים, קודם כל אני רוצה להגיד לכם תודה רבה שבאתם, והתארחתם אצלי בפאנל. היה מאוד מעניין, למדתי המון. ואני אסיים במשפט אחד לגיא, חבר, יש פה e-com nation, יש פה הרבה הצלחות, ושרק נמשיך ככה, תודה רבה. יש כאן לקוחות דיגיטליים, אם תראה עדיין את עולם הספקים שלנו, במרכיבים כמו non-food וכאלה, וכל התהליכים הלוגיסטיים וכל מיני תהליכים אחרים, יש לנו המון לאן לשאוף. אם לא היה, היינו הולכים הביתה. תודה רבה לכם וכנס מענה.